שלום, ברוכים הבאים למפגש. היום נלמד שיעור בהלכה, שיעור העוסק בהלכות חג החנוכה, והנושא שלנו דיני הדלקת נרות חנוכה. המקור ממנו נלמד קיצור שולחן ערוך סימן צדיק סעיפים ד' עד ח'. המטרה שנדע מהו זמן הדלקת נרות חנוכה לכתחילה ובדיעבד, שיעור ההדלקה, הזמן והטעם לדין. המיומנויות שנעבוד עליהן זה זיהוי וחלוקת סעיף הלכתי למקרה דין טעם. ושימו לב שיהיה איתנו סרגל שילווה אותנו לאורך כל השיעור, כך תדעו בכל שלב על מה אנו, באיזה שלב אנו, במה אנו עוסקים. בתחילת הזמן ההדלקה, האם במשך זמן קיום המצווה, האם נדברים על דין הדלקה מאוחרת או על דין הדלקה מוקדמת, אם אדם צריך לצאת לביתו. ונתייחס גם למושגי בסיס לכתחילה, דיעבד, שקיעה ופלג המנחה, שזה מושגי בסיס שהם נמצאים בכמה נושאים הלכתיים, ומושגי תוכן עד שתכלה רגל מן השוק, שזה משהו יותר ספציפי לחג החנוכה ופרסום הנס. אז בואו נתחיל. עיקר מצוות הדלקת נר חנוכה הוא להדליק נר חנוכה בתחילת הלילה. אז יוצא שתחילת זמן ההדלקה זה מתי? בתחילת הלילה. יש לנו פה מקרה, והדין צבוע בצבע אדום להדליק נר חנוכה בתחילת הלילה. בקהילות הספרדים ובחלק מקהילות האשכנזים נוהגים להדליק בצאת הכוכבים. שוב יש לנו פה דין. עליך להדליק. מתי? בצאת הכוכבים. לפי מי? לפי חלק ספרדים וחלק מקהילות אשכנזים. ויש לנו עוד מקרה, ובחלק מקהילות האשכנזים נוהגים להדליק סמוך לשקיעת החמה. הנה עוד דין. יש לנו 3 דינים, דהיינו יש לנו פה 3 מקרים לגבי תחילת זמן ההדלקה. אם נסכם, נראה שזמן הדלקת נרות לכתחילה, עיקר המצווה, תחילת הלילה. כמה זה תחילה? חצי שעה מצאת הכוכבים. מינה קהילות הספרדים וחלק מיוצאי אשכנז להדליק בצאת הכוכבים. מינה חלק קהילות אשכנז להדליק בכלל סמוך לשקיעה. פה אנו נתקלים במושג בסיס. שקיעה. מהי שקיעה? שקיעה היא הזמן שהשמש שוקעת והיא לא נראית עוד, והוא הזמן שבעצם מסתיים היום. שמתם לב שחזרנו על המושג לכתחילה? מה פירוש המילה לכתחילה? ידעתם? שהכוונה לקיים את המצווה באופן מושלם. להראות לקדוש ברוך הוא כמה אנחנו אוהבים את המצווה שלך, ואנחנו רוצים לקיים אותה כמה שיותר על פי כל כללי הדקדוק וההלכה. כמה זמן עלינו להדליק את נרות חנוכה? מהו משך זמן קיום המצווה? שימו לב, עברנו לחלק הבא של השיעור. אומרת ההלכה, זמן המצווה הוא עד שתכלה רגל מן השוק. זאת אומרת, עד שהשוק יתרוקן, עד שהרחוב יתרוקן. כלומר, עד הזמן שבו בני האדם חוזרים לביתם, מפני שבדרכם לביתם יראו את הנרות, ויש בכך פרסום הנס. שימו לב שיש לנו פה מילת טעם, מפני זה מילת קישור, אז אני יודע שזה הטעם. הזמן המצווה הוא עד שתכלה רגל מן השוק, זה בעצם הדין שצריך להדליק עד שתכלה רגל מן השוק, זהו זמן המצווה. למה? אומרת ההלכה, מפני שבדרכם לביתם יראו את הנרות ויש בכך פרסום הנס. יוצא איפה שבזמן הגמרא שלא היה חשמל, הזמן של פרסום הנס היה חצי שעה מצאת הכוכבים, שבו עדיין היו אנשים עוברים ושבים ברחוב. ולכן צריך לשים שמן בכמות שתספיק לכל הפחות לחצי שעה. זאת אומרת, זמן קיום המצווה לכתחילה הוא מצאת הכוכבים למשך חצי שעה, והדבר הנוסף שאנחנו לומדים, למה? כי זה זמן שיש בו פרסום הנס. זה זמן שאנשים היו עוברים ושבים ברחוב. בזמנם כשלא היה תאורה, לא היה חברת חשמל. האם בימינו השתנה הדין? נראה בהמשך. ואנו רואים גם עוד דין שחשוב שנדע, שעלינו לקיים את מצוות הדלקת נרות חנוכה, חייבים הנרות לדלוק לפחות חצי שעה. זה המינימום של קיום המצווה. פחות מזה לא נצא ידי חובה. לכן אם מדליקים בשמן, צריך לשים כמות שתדלוק במשך הנרות במשך חצי שעה. ואם אני מדליק עם נרות שעווה, צריך לשים לב שאני קונה נרות שעווה שהן ראויים ומסוגלים לדלוק במשך חצי שעה. אז אם נסכם מה למדנו,
למדנו שיש לנו מקרה, מהו שיעור זמן המצווה של הדלקת נרות. אמרת ההלכה, דין עד שתכלה רגל מן השוק, שבזמן הגמרא זה היה חצי שעה מצאת הכוכבים, שזה זמן גם שצריך להדליק לכתחילה, וגם זה פרק הזמן שהנרות צריכים לדלוק. מה הטעם? מפני שהחוזרים לבית יוכלו לראות את הנרות, ואז נוכל לקיים את מצוות פרסום הנס. יוצא מסקנה שעיקר המצווה זה להדליק נרות חנוכה למשך חצי שעה. אנחנו עברנו עכשיו לחלק הבא. החלק הבא של השיעור הוא מה קורה אם בן אדם רוצה להדליק מאוד מאוחר או מאוחר. אז אומרת ההלכה, רצוי להקפיד להדליק את נר החנוכה בזמנים אלו. כוונה בצאת הכוכבים, או לפי המנהג שבשקיעה, או במשך חצי שעה מצאת הכוכבים, שזה תחילת הלילה. אבל אין הדבר מעכב. אם גם לא הדלקתי מאוד מוקדם, אם הדלקתי ב9, ב8, זה עדיין בסדר. למה? עכשיו אנחנו נעבוד על זיהוי של טעם. אם שמתם לב, יש פה מילת קישור, כיוון שזו מילת קישור של טעם. ועוד זה מילת קישור, שוב יש פה עוד טעם, אז בואו נראה. אבל אין דבר מעכב. למה? כיוון שבזמננו ההדלקה היא גם לבני הבית. שכחנו, פרסום הנס הוא לא רק חיצוני, הוא גם לבני הבית, לאנשים שגרים בתוך הבית. ועוד אומרת ההלכה, שכיום אנשים מסתובבים ברחובות העיר עד שעה מאוחרת יותר ממה שמקובל בעבר. לכן יש פה שני טעמים למה גם בימינו מי שמדליק טיפה יותר מאוחר עדיין יכול לקיים מצוות פרסום הנס, כי א' יש פרסום הנס לבני הבית, ב' יש פרסום הנס גם ברחוב, כי אנשים הולכים לישון יותר מאוחר מן בעבר. עכשיו בואו ננסה ביחד לעבור לסעיף ז' ולראות מה המקרה, מה הדין ומהו הטעם. בואו נראה אם נצליח ביחד. מי שאינו נמצא בביתו בזמן ההדלקה, דהיינו בצאת הכוכבים, זמן ההדלקה לכתחילה, יכול להדליק בברכה. מה זה? דין. יפה מאוד. יש לי פה ציווי, יכול להדליק בברכה גם בשעה מאוחרת. אבל יש תנאי, אם עדיין שניים מבני הבית ערים. זאת אומרת, אם יש עדיין מישהו ער בבית, יש לי פרסום הנס, אז גם בשעה מאוחרת אני יכול לברך. אבל מה קורה שכולם ישנים? ממשיכה ההלכה ואומרת, זה סעיף שהוא מתפצל, אך אם כולם כבר ישנים זה מקרה, הדין ידליק ללא ברכה. אל תברך. למה? כי אין פרסום הנס. ויש אומרים, יש מי שחולק, שכן יכול לברך. למה? מפני שיפה מאוד מילתם, מפני שלדעתם חובת ההדלקה לא תלויה באפשרות לפרסם את הנס. יש לנו הדלקה ויש פרסום הנס. אם אתה מדליק, תברך. אם נסכם מה שלמדנו, שהדין בימינו לכתחילה צריך להדליק בצאת הכוכבים, או חצי שעה בתוך זמן צאת הכוכבים, לאחר צאת הכוכבים, או ראינו מנהג בשקיעה, או מיד בצאת הכוכבים, זה הדין בימינו לכתחילה. בדיעבד בימינו ניתן להדליק גם יותר מאוחר. מה הסיבה? ראינו שני טעמים. א', שבימינו אנשים עוברים ושבים עד שעה מאוחרת יותר, יש לנו פרסום הנס. ב', עיקר פרסום הנס לבני הבית, שהם עדיין ערים. וראינו מה הדין אם הם נרדמו. אז אם נראה, ראינו מקרה דין טעם. אדם שהגיע לביתו מאוחר, ובני המשפחה עדיין ערים, אומרת ההלכה, תדליק בברכה. מה הסיבה? פרסום הנס. מה הדין אם כל בני הבית ישנים? פה כבר ראינו מחלוקת. לפי דעה ראשונה, תדליק בלא ברכה. למה? כי אין לך למי לפרסם את הנס, כולם ישנים. לפי דעה ב', תדליק עם ברכה. דעה ב' אומרת, עצם ההדלקה היא מצווה, היא לא קשורה לפרסום הנס, שזה עוד עניין. כעת נעבור לדין הקדמה מוקדמת, דין ההדלקה מוקדמת. אבל כדי להבין את דין ההדלקה המוקדמת, אנחנו צריכים להבין הקדמה קצרה לזמני היום. יש לנו שעה 9:30, שהיא נקראת מנחה קטנה. מ9:30 שעות זמניות עד 12 יש לנו 2.5 שהיום מסתיים עד צאת הכוכבים. אם נחלק את הזמן הזה ל2, זה יוצא 10 ו3/4, בארמית פלג זה חצי.
פלג המנחה תחתוך את השעתיים וחצי לחצי, יוצא לך שעה ורבע, זה פלג המנחה. מה חשוב לדעת? ששעה ורבע זהו פלג המנחה, זה שעה ורבע לפני צאת הכוכבים. לכן אומרת ההלכה, בשעת הצורך, אם אדם אין לו ברירה, והוא חייב להדליק מוקדם, אפשר להקדים ולהדליק את הנרות מפלג המנחה והלאה. זאת אומרת, כמה זמן לפני? שעה ורבע לפני צאת הכוכבים. יפה מאוד. כמובן מדובר על שעות זמניות. שעה ורבע לפני השקיעה, אבל צריך לשים שמן שימשיך לדלוק עד חצי שעה לאחר צאת הכוכבים. זאת אומרת, המקרה שלנו שאדם שרוצה להדליק הדלקה מוקדמת, יכול להדליק. הזמן הכי מוקדם זה פלג המנחה שעה ורבע לפני, אבל צריך להקפיד לשים שמן שידלוק חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. זאת אומרת, יש לי את פלג המנחה שהוא שעה ורבע בערך שעות זמניות, פלוס חצי שעה לאחר צאת הכוכבים, רק ככה האדם יוצא ידי חובה בהדלקה מוקדמת. אם נסכם מה למדנו, סעיף ח' אומר, אני רוצה להדליק מוקדם, מה הדין? מפלג המנחה, פלג אמרנו זה חצי, שזה שעה ורבע לפני השקיעה, אתה יכול להקדים ולהדליק את הנרות. אך מהו התנאי? שיש מספיק שמן בנר שיוכל לדלוק חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. אם זכינו לעשות את זה, אז קיימנו את המצווה בצורה מושלמת. שימו לב שהתקדמנו פה, בתחילת השיעור היה לנו פתיחה, ראינו מהו תחילת זמן ההדלקה, מהו משך זמן קיום המצווה, מה קורה אם אדם רוצה להדליק מאוחר, ומה קורה אם אדם רוצה להדליק מוקדם, וכן למדנו מושגים חדשים. כעת הגענו לסיכום. תלמידים יקרים, מה למדנו? למה למדנו? ואיך למדנו? והכי חשוב שיצאתם מפה מלאים. מה למדנו? למה למדנו? איך למדנו? תודה רבה על ההקשבה.